מרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרע מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה. שקט, מה אתה אומר לו לצעוק? תראה, אנחנו לא צועקים, אנחנו בני תרבות. פה זאת ישיבה, לא מגרש כדורגל. אבל כתוב שמרדכי צועק. אני יודע מה כתוב, אני מורה לתורה. זה מה שהיה. אל תגיד לי מה היה, אני גם מורה להיסטוריה. לא, גיא, לא הבנת. כתוב שמרדכי יושב בשער המלך. ויצמן, כזכור לך, אני גם מורה לגיאוגרפיה. אל תגיד לי איפה הוא צריך לשבת. נו, בשביל מה קראת לנו לעמוד שם? תגיד לי, אתה לא מתכוון להסתפר? אבל מה, אתה מורה לספרות? ומה איתך, אתה לא מסתפר? טוב, די, שקט. חבר'ה, אנחנו צריכים למצוא דרך לדבר עם אסתר. עם אסתר, שכח מזה, בלתי אפשרי. חרבונה, אמרתי לי את חצי המלכות, לא? יקירי, זה בחצי השני. חבר'ה, למה ברחתם לנו? זה ממש לא בסדר. מה עושים פה? טיול סביבתי? לא, מרדכי רוצה לדבר עם אסתר. לדבר עם אסתר? למה לא אמרתם? אסתר, תבואי לפה, אסתר! מה עובר עליך? יקירי, אנחנו בני תרבות. שום בני תרבות. אסתר, בוא הנה, אסתר! מה זה? מה אתה עושה? תג מחיר. זה לא תג מחיר, זה ונדליזם. הנה אתם, שעה אני מחפש אתכם. אתה, טוב שבאת. אנחנו צריכים עזרה. הנה, אני פה. מה יש לך? מה זה צריך את עזרא, לא? נו, שמישהו ירגיע אותו כבר. יש לו חלד נטלם אל המים? אתה גודל אותו. שקט. אתה, אנחנו צריכים שתפעיל את הקשרים שלך בארמון. יש לך קשרים בארמון, נכון? בטח, אני מכיר את כל האנשים החשובים. מכיר את אחשוורוש, אני מכיר את ביבי, אני מכיר את יאיר לפיד. מצוין. יש רק בעיה אחת. מה? הם לא מכירים אותי. טוב, נו, באמת, שקט. אנחנו חייבים למצוא דרך לדבר עם אסתר. יקירי, למה כל כך דחוף לך לדבר איתה? אני צריך שהיא תסתנכרן ותשתדרג גם, ותספר למלך אחשוורוש על הגזירה של המן. צחקת אותי. למה? מה הבעיה? לפי החוק אסור לו לבוא אל המלך. חוקים לא קובעים, רק השם הוא המלך. אני נגד מלכים. זה מאוד לא סוציאליסטי. אתה כופר? הוא כופר, אתה חופר. אני חופר, אתה צורר. הוא צורם, אתה אימפריאליסטי. יקירי, מה הקשר? מה אימפריאליסטי? לא יודע, התפלק לי. מה הצעקות האלה? הם מפריעים לי לישון. מחפשים דרך לקרוא לאסתר. רגע, את אסתר. לא, סיריוסלי? אסתר, טוב שבאת. אנחנו צריכים שתמצאי לנו, שתדברי עם אחשוורוש על הגזירה של המן. אוי, באמת, מרדכי, מה זה נראה לך פה? אור עציון? אי אפשר לבוא לדבר עם אחשוורוש מתי שרוצים. אז מתי אפשר לדבר איתו? הוא מרשה לדבר רק בזמן התפילה. נו, מצוין, לכי לתפילה ותדברי איתו. אתה שומע מה שאתה אומר? אני אישה, איך אני אלך לתפילה? מה? זה שוביניזם. שום שוביניזם, כל כבוד בת מלך פנימה. שום פנימה, היא צריכה ללכת לצבא. אבל אני לא רוצה ללכת לצבא. אנחנו לא שואלים אותך. סיריוסלי? כן, סיוסלי. ככה זה בחיבוש. מי בעד? מי נגד? הוחלט פה אחד. מה פה אחד? הצבעתי נגד. הקול שלך, יפיוף, לא נחשב. ככה את הדמוקרטיה שלך? עזבו, תקשיבו. הייתה לי פעם אחת תלמידה באולפנה שרצתה להתגייס לצבא. היא כל הזמן דיברה על זה והיא חפרה. טוב, הבנו. בוא, נסתנכרן, נשתדרג, נתעדכן. כן, בסדר, יקירי, הם הבינו. רגע, אני לא סיימתי את הסיפור. אני אתגבר, נכון יצאתי גבר? אסתר, את חייבת להבין, את חייבת לדבר עם אחשוורוש. מרדכי, יקירי. היי, רק אני אומר פה יקירי. מרדכי, באמת שאני רוצה לעזור, אבל תבין אותי, אני לא יכולה. אסתר, את חייבת להבין, אם אחרי שתחרישי בעת הזו, רווח והצלה יבוא ליהודי ממקום אחר, ואת תובי תביא
צריך, תוביטו. ואת אפילו לא מבינה עד כמה. הייתה לי תלמידה אחת באולפנה שהיא חרשה והחישה והתלרשה על זה. מה הקשר? מה, כבר סיפרתי את זה? טוב, אני אנסה לדבר איתו, אבל אני צריכה שתצומו בשבילי. בסדר, גם ככה לכם בישיבה זה צום אחד גדול. היי, אל תלכלך, האוכל בישיבה לא כזה גרוע. האוכל אחלה, הבעיה שכולו הולך לאוהד. אסתר יקירתי, אין בעיה, אנחנו נצום. חרבונה, מה אתה עושה? לא רגע אמרנו שאנחנו בצום? אני הולנדי, אני צם רק שעה. אצל הולנדים, שעה זה 60 שניות. יאללה, יאללה, חבר'ה, כולם מתחברות, אחשוורוש מגיע, מהר, מהר. נספר לו הכל נספר לו! קדימה! יהודי! לא אומר גרש! יהודי! תתקפל! די! חבר! תראי, למה אני מתחבר? אני משרת שלו. ראש הישיבה, המלך אחשוורוש, ירום הודו, טוב שאני פוגשת אותך. ינוני. וואו. סוף סוף מישהו קורא לי כמו שיעל לקרוא לראש הישיבה. אסתר מלכתי, זה השרביט שלי. אני לא מעניק אותו לכולם. עד חצי המלכות ותעש. סיריוסלי? כן, באמת. בוודאי המלכה שלי. טוב, אז אני רוצה הקלות במבחנים לכל התלמידים. אסתר, תסתבכני, דברי איתו לגזירה. טוב, האמת היא שהקלות אני נותנת להם גם ככה. באמת? זאת אומרת, סיריוסלי? הופה, סיריוסלי. תשמעי, ליאורה, זאת מילה בפולנית. כן, ברור. האמת היא שרציתי לדבר איתך על משהו אחר לגמרי. על מה רצית לדבר איתי? אני רוצה להזמין אותך למשתה. משתה? את מתכוונת איש, כאילו. יותר כמו מסיבה. תקשיבי, אסתר. יש מקומות שלא מתאים, לא יאה ולא נאה, שראש ישיבה גדול כמוני מגיע אליהם. מקומות שיש בהם שחוק וקלות ראש. אבל זה יהיה בפולין. זה יהיה בפולין! כן, בקרקוב, ליד הגטו. אני כבר בא. וגם אמן מגיע. למה אמן בא? אמן מממן, מה? אמן מממן. טוב, כנראה שהאוכל לא יהיה שם, אה? תקשיבו חבר'ה, יש לי בדיחה. פעם אחת פולני, פרסי ואתיופי הולכים למשתה. תפוס את עצמך. בדיוק, תתאפס. תשתדרג! חרבונה, כן, יקירי. תקרא לאמן. תקרא לאמן. תקראי לאמן. סליחה? אני מלכה? כל כבוד הבת מלך פנימה. הרב עזרא, תפוס את עצמך. סבבה. טוב, נו, אני אצא גבר ואני אקרא לו. כל הכבוד, אתה. אמן! אמן! הלו, מה אתה צועק? קצת כבוד! הגעת? מה אתה עושה פה? איפה אמן? סופר את הכסף. אז תגיד לו שאני מזמין אותו למשתה עם אחשוורוש, וגם אתה מוזמן כמובן. ברור שאני מזמן, אני עדיין אוכל. אנחנו נבוא, נשתה, יהיה ממש טוב. אנחנו נבוא, נשתה ונשחק פוקר. מה תשחקו? פוקר? שתי עד הבוקר. אני מבולבל היום. טוב, לך תקרא לו. אני אשלח לו אימייל. לא, יקירי, אבל המשתה מחר. נו אז? עד שתקליד, יהיה מחרתיים. חרבונה! דבר אליו, ושומע, אתה לא לפני חודש מפה! אתה חוצפן! בוא הנה, מרדכי, בוא הנה, מה איתך? בוא הנה לפה. תשתחווה! תסתדרג, תעוף לי מעיניי. אין בעיה, מרדכי, אין בעיה, חכה, אני זורק חלץ. 50 אמה! אתה חוצפן! אני יכול להביא לך מהמושב, מהקיבוץ, עץ כזה גודל. זה עולה 200 שקל. 200? אמר להסכים לזה. אתה יודע מה, אני תולה אותך על קוליו. ויזדת, עצה ידידותית, לך תחבא בממ"ד. ממ"ד? ללכת הביתה! אתה חוצפן! תלמידים באו אליי מיד! יאללה, ללכת, עוד קרה לכם, לכו.
תגידו, חבר'ה, כבר סיפרתי לכם את הסיפור על התלמידה. כן, סיפרת, נו. אז אני אספר עוד פעם. נו, חלוס. ביסמוט. נכון מצחיק, נכון? בלילה ההוא נדדה שנת המלך. וזכני לגדל Hello, Achashverosh. Yeah, can you please be quiet for a while? הלו, אחשוורוש, אתה יכול בבקשה להיות בשקט? אחשוורוש, זה אמצע הלילה. קירולייד, תגידי, את חושבת שאני לא יודע שזה אמצע הלילה? אומייגאד, אז למה אתה מנגן בוויילן in the middle of the night? כי אם אני לא ישן, אף אחד פה לא יישן. Oh, come on, give me a break. וזכני לגדל אחשוורוש, די, אחשוורוש, אני יודעת שאתה שומע אותי. אחשוורוש, בבקשה, שקט. אחשוורוש, די כבר, אחשוורוש. אוף, חם לי. מה קרה? מה זה הרעש הזה באמצע הלילה? אחשוורוש עושה קונצרט בגלל הוא לא מצליח להירדם. יש לי נדודי שינה. אוי, באמת אחשוורוש, תעשה לי טובה, שתי כוס חלב ולך לישון. מה את חושבת, שאני לא שתיתי? שתית? בטח ששתיתי. מה שתית? קפה? שתית קפה כדי לישון? לא, שתיתי קפה, כי יש לי קצת דאגות, אני מודאג. מודאג. כל המסלולים פנים לנחיתה. בוורשה או בקרקוב? איזה ורשה ואיזה קרקוב, נחיתה במיטה. וזכני אחשוורוש, תספר לי מה מעיק עליך. יאללה, בקצלג אני אתן לך. תספר לי מה מעיק עליך. למה, מה זה פה טיפול פסיכולוגי? בוא אחשוורוש, תספר לי מה מפריע לך. מה יהיה אחשוורוש? כל התקפנו עם הכינור הזה? ואבוי. את מבינה למה יש לי דאגות? את מבינה למה אני לא ישן בלילה? את מבינה למה יש לי כל כך הרבה בעיות בחיים? לא אכפת לי מהצרות שלך, אני צריכה שקט, אני צריכה ריכוז! מה צריך ריכוז באמצע הלילה? אני מלמד תלמידים לסרוג. תגידי, מה, את שמאי? מה את צורקת? סליחה? כן? יש לך בעיה עם זה? מה עדיף לנגן בכינור? וואלה, כן. יש לי נדודי שינה, וזהו. הלו, מה אתה מסוגרש באמצע הלילה? בוא לך את הפרצוף, לך אני אשבור את הפרצוף. אבי, אני ראש הישיבה. אחשוורוש. תאמין לי, אתה זהב אתה, אבל להבין לך אחשוורוש הזה, אין לי שובר לו את הפרצוף, אני שובר. אבי, אני אחשוורוש. תאמין לי, אתה מלך. אני יודע את זה, אני יודע את זה. מלך, אבל למה כל כך הרבה קשקשת ברשת? דגנית, זה כינור. זה לא קשקשת ולא רשת. זאת אומנות. אומנות עם נשמה. ככה? כן, ככה? כן. What? What's this? This is a טוף, יעני בום בום פח פח. את לא מתכוונת לעשות עם זה... את לא מתכוונת לעשות עם זה רעש עכשיו. ממש לא, שום רעש, ברוך תראי בזנדים. זה דגנית, טוב, זה אומנות. דגנית, את מוכנה לפתיחות? לא פתיחות. 3, 4, וזכני! מה? אני לא שומע. כלום, דיברתי לאלוקים. דברי איתי אחר כך. אולי, די כבר, מספיק, חלאס! אבל, אנשים רוצים לישון פה. אני כבר נהייתי עייף מזה. I rest my case, good night. טוב, אני גם פה רוצה לישון, ואחשוורוש, תחזיר בהזדמנות הפרפרים לתלמידים, זה שלהם. לילה טוב. לילה טוב, חלומות מתוקים. לילה טוב. וזכני לגדל בלימוד נגד. אשתי, למה את לא הולכת? מפריע לך שאני פה? כן, מפריע לי מאוד. אז אני נשארת. עכשיו בחיים אני לא אצליח להירדם, אה? אולי תבקש שמישהו יספר לך סיפור. אתה רוצה אולי שאני אספר לך מה תלמידים מעלים לאיסטה? חושבת שזה יעזור לי להירדם? זה יעשה לך סיוטי. תודה רבה לך, ושתי. תבוא תודה רבה. בכל יום.
מי יוכל לספר לי סיפור? איפה הסנג'ר שלי? איפה הוא? אבי! הנה אתה. כמה פעמים אני צריך להגיד לך בלי למלך אחשוורוש! כבר אמרתי לך את זה בהתחלה, נכון? ספר לי סיפור, אבי. תגיד לי, מה נראה לך, ספרן? כן? ספר לי סיפור, אבי. עזוב אותי, אין לי זמן אליך. אבי, תספר לי סיפור קטן. תבוא מחר בעוד יומיים. אבי, תחליט מחר או בעוד יומיים? היום יום אחד, מחר בעוד יומיים, מה הבעיה? אבי, אין לי זמן לשטויות שלך, אבי. בסדר, יאללה, סיים את הישיבה הזאת. איך תקרא לי לספר סיפורים מלכותיים? יאללה. אבי, קדימה. ספר הסיפורים המלכותיים, בוא כבר, בוא. עוד פעם זה עם הסיפורים שלו. כן, אחשוורוש. אתה עוד פעם אתה? אתה מספר הסיפורים המלכותיים? בטח, אני עושה גם הופעות סטנדאפ, רוצה לראות? לא, תודה רבה. יודע למה? כי אני הכי מצחיק. בכלל, אני הכי גבר פה. טוב, מה אתה רוצה לשמוע? יש לך סיפורים, נכון? סיפור על פולין, יש לך? בטח, יש לי סיפור על כל נושא שבעולם. יש לך על פולין? כן, אז תספר לי סיפור קטן על פולין. אוקיי. פעם אחת, הייתה לי תלמידה אחת באולפנה, בפולין? לא בפולין, חכה. בקיצור, חיתנתי זוג אחד, בפולין? לא, רגע. עכשיו, איך שהיא נכנסת שם לאולפנה, האולפנה בפולין? לא, אז מה אתה רוצה? האולפנה היא ביד בנימין. טוב, נו, תמשיך. בקיצור, אותה תלמידה באה והיא נכנסת, עכשיו איך שאני בא להיכנס לאולם, האולם בפולין? לא, הוא בבאר שבע. אתה, אני רוצה סיפור על פולין. כן, ספר לי סיפור על פולין. אותה תלמידה. התלמידה הייתה בפולין? לא, זה לא קשור, זה סיפור אחר. אתה, אני אשאיר אותך פה שעות, ימים, שבועות אני אשאיר אותך פה. אתה יודע מה? כל החיים אני אשאיר אותך לעבוד בישיבה. מעולה, אתה יודע כמה אפשר לספר סיפורים בכל לא, החיים? לא, אל תספר לי סיפורים. לא, אל תספר לי סיפורים. אתה יודע מה? תביא לי ספר הזיכרונות. שלי? שלי. למה אתה רוצה לשמוע את הזיכרונות שלך? הזיכרונות שלי מעניינים אותי. אתה לא זוכר אותם? לא, אני לא זוכר אותם. איך להביא? קדימה, לך תביא את ספר הזיכרונות, קדימה. אני אספר בינתיים סיפור לעצמי. כשאני הייתי בהודו, הגעתי לכפר קטן, מרוחק, מצאתי שם ילד קטן בשם צ'אטו. צ'אטו היה נער בן 12. ההורים שלו היו זקנים מדי כדי להאכיל אותו. שאלתי אותו, צ'אטו, למה אתה עובד פה בקיבוץ, בכביסה? הוא אמר לי, מצאתי את הספר. רגע, אני באמצע הסיפור שלי. ספר. אבל אני באמצע הסיפור שלי. אבל טוב, נו, בסדר. כתוב פה שמרדכי הציל אותך ממוות. מי הציל אותי? מרדכי היהודי. מרדכי היהודי הציל אותי ממוות? כן. מי ניסה להרוג אותי? בקתן ותרש. בכתב נכון. מה נתתי לו בתמורה? הבאת לו בפלות. הבאתי לו בפלות? כן. לא, זה אני נתתי לו. לא, אני לקחתי לו בפלות. עזוב, יש לי סיפור יותר מעניין. לא. אתה אומר שלא הבאתי לו כלום? מה קרה לך? גם אני עושה חתונות ולא לוקח על זה כלום. איי. עלייך כל היום מה זה הרעש הזה? הלילה, וואלה נצח לעולם. וואי, זה אתה מה אתה עושה פה? שיהיה פה שקט כבר. טוב, אני הולכת להביא את כל אבל זה התופים. לא אני! כל התופים. זה לא אני! אז מי זה ניגן פה אם זה לא אתה? זה לא אני! אני, יש לך בעיה עם זה? יש לך בעיה עם זה שיש לך בעיה עם זה? יש לך בעיה עם זה? יש לך בעיה עם זה שיש לי בעיה? يلا نحو نشوف يلا تفضل يلا يا رب מה אתה רוצה, וייזתה? אתה רוצה שאני אספר לך סיפור? يرى לך מה אתה רוצה, וייזתה? ממש הולכת לדבר איתך על משהו מי? אמן על מה? תלוי מה תלוי? הוא עוד לא תלוי, אנחנו נתלה אותו את מי? טוב, לא משנה. מה אתה היית עושה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? מה הייתי עושה לאיש הזה מלך חפץ בקרו? כן. נגיד והייתי המלך נגיד. אתה המלך נגיד שהיית המלך. הייתי מצ'פר אותו בהמון פחיות הייתי קונה לו גיטרה ואורגן חדשים
מעביר אותו מהממ"ד לווילה. עוד דבר חשוב, זה אוטו חדש. תבקש ממנו טיסות לפולין. טיסות לפולין? אתה צודק. גם טיסות לפולין. גם טיסות לפולין. המון אוכל, כמובן, המון צ'ופרים. זהו, נסתדר עם זה. מה אתה אומר על מעיל סופטשל כזה שחור? גם, אני צריך כזה אגב. נשמע מעניין. טוב, כל מה מה עם שאמרת... כיבוי אורות? זוז! אוהד, מה עם כיבוי אורות? כל מה שאמרת, תעשה למרדכי. למרדכי! כן, מרדכי. אבל תולים אותו, הוא יהודי! הוא יהודי אבל! אבל מה? תעשה את כל מה שאחשוורוש אמר! אל תחזיר דבר, תתחיל מהפגיות! קדימה! הנעליים פה קצת מלוכלכות. רד נגד זה. השטורבל בפינה שם למטה. תן בניקוי, תן. בוא, אני צריך טרמפ, אני מטען כבד, קשה לי לזוז אותי. בוא. ככה יעשה האיש אשר המלך חפץ עוד פעם! ככה יעשה האיש אשר המלך חפץ לא שומעים! ככה יעשה האיש אשר המלך שוב! אמרתי את זה 3 פעמים קדימה, תשתדרג, נו! ככה יעשה האיש אשר המלך חפץ אשר המלך חפץ אחשוורוש, וייזתה, מה קורה? אני מחכה לכם למשתה ואתם לא באים. יורה, מלכתי. אני לא ישנתי כל הלילה, ואשתי שיגעה לי את השכל. טוב, אז לא חייבים. את לא יכולה לוותר לו! את חייבת לדבר איתו לגזירה! טוב, אחשוורוש, אני מאוד מצטערת, אבל אני לא יכולה לוותר לך. ואשתי, אסתר, אני ממש מצטער. אני לא יכול, אני כל כך עייף. אני לא יכול. כדאי לך לבוא, נו, יהיה כיבוד. אני בא! יהיה כיבוד? כן, אוכל פולני. יהיה קניידלח? בטח, יהיה יהיה מלאך? קריגל, בלתי בוא, אני בא! בוא. רגע, ואיפה אמן? שלחתי לו וואטסאפ הוא כבר בא יופי, אחריי. אין בעיה מרדכי, חכי חגיחה משתן, תוריד אותך חלץ. 50 אמה. וייזתה! לך תתפוס את העמדות שלך במשתה כבר! מרדכי, כבר סיפרתי לך את הסיפור על התלמידה באולפנה? רק 100 פעמים! ריבוי הוראות אני אספר לך עוד פעם. וואו, חושך, אפשר לספר כשהסברתי, תקשיב. פעם אחת, הייתה לי תלמידה אחת באולפנה, שכל הזמן דיברה... מתוך! חלאס עם זה! החיים הטובים, אתה אומר לי כמה חיכיתי לזה ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה. הלו, סתום את הפה שלך! אני מספר, מה אתה קרה? מפריע, עוף מפה! לא, אבל אני מספר, מה... עוף מכאן! אל תצא לו! עוף מפה! חוצפן! אני מעלה. מה אתה מעלה? אני נפתח עוד אחד. יא רבי. יאללה, קראתי אותך. יש 2 עשים, 4 עשים. וואלה, כתף אליי. כלל מספר 1, אף אחד, אף פעם, לא מקבל ממני כסף. כלל מספר 2, אם מישהו במקרה מקבל ממני כסף, תעיין שוב פעם בכלל 1. לא הבנתי. אני ניצחתי, ברור. יש לך קלפים עלובים. תן את הכסף. אני ניצח. יקיריי ויקירותיי, קבלו את הוד רוממותם, המלך והמלכה. כמו שאומרת הגמרא במסכת קידושין. יקירי, מה הקשר? אני תמיד אומר דבר תורה לפני החופה. איזה חופה? של המלך והמלכה שאמרת. יקירי, אתה יודע טוב מאוד שזה לא חופה, זה משתה. בטח שאני יודע, אני ארגנתי את זה. נראה מי יגיד שלא יצאתי גבר. רבותיי, מה הדיבורים פה? מה
עכשיו, רבותיי? מה אתם מדברים? איש צר ואויב. רגע, אסתר, עוד לא. מרדכי, מה אתה עושה פה? יש לך 3 שנות אופן פה, קח את הגל שלך, עוף מפה עכשיו, אתה מפריע לנו, עוף מפה. לא אמרתי לכם כבר להשתדרג? המלך, תראה, יש פה כסף על השולחן. מה זה הכסף הזה? תגידו לי. אני צריך את המן היי, זה המשכורת שאנחנו נשיג לחודש. עוד מעלתך, זה מנחה שהבאתי לך. או, תודה רבה. כסף שלי אבל. תשתוק. זה עוד מעלתך, זה מנחה ממני, הוא מהבן המוצלח שלי. אני. התכוונתי לאסף. תודה רבה. תשמעו בשם ינוני, מי המוצלח? שהוא אגב טיפה יותר מוצלח מהבן שלך. זה אספך. לא, חמודי. אספי הרבה יותר מוצלח מינוני. לא. ינוני יותר מוצלח מהספי שלך, כמובן. לא, אספי יותר מוצלח מינונך. ינון! ינון! אולי נשב נשלש משהו? אתה תתערב! אולי באמת נשב לאכול משהו? בוודאי מלכתי, בואי נשמע. איש צר ואויב. אסתר! עוד לא! משרתים! או, יש גם אוכל. יש גם אוכל, יש אגב. יאללה, פינקתי, אני אכלתי את כל זה. יאללה, לחיים. יאללה, בוא נתפדל פה. חיים! לחיים, מלכתי. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה. נו, מה אני רואה? יקירתי, עכשיו זה הקטע שאת צריכה לדבר. כן, פעם הייתה לי תלמידה באולפנה, שכל הזמן דיברה. יקירי, לא עכשיו, די. איש צר ואויב, אבל הרע הזה. באמת? למה? לא יודע. האמת שזה מובן. מתכוון להתייחס למה שאמר ברצינות. נכון, היא מורה. מה אמרת? לא שמעתי טוב. הוא טובה תלמידים שלה, מורה צריך להיות נגד התלמידים שלו. ממש לא. פעם אחת הייתה לי מורה אחת באולפנה, שיצאה לה לא עכשיו, הלאה. אדוני המלך. מחשב? אני רוצה להזכיר לך שאמרנו פה תנסי לראות מה קרה במחליף הבטריה. עוד לא שדרג את מערכת הכניסה שלך. נכון, אני כבר אמרתי לו להשתדרג. הבטחת לי 3GS. אני כבר רוצה את זה, כבר הזמנתי לך מערכת המחאה חדשה. לא נכון, ממש לא משקיע שקט. בקיצור, מה שרציתי להוכיח, מה שאלת? קיצור אחשוורוש, מי אתה מאמין לזה? חבורת אוהבי תלמידים, אוהבים. אז זה יודע? תפסיק. אל תדבר על עצמך, אני הכי אוהב אותך. אל תהיה הכי אוהב אותך. קיצור אחשוורוש, מחר תשנה את מרדכי, תקבל את הקליטה שלך, והכל יהיה. מה אתם בהיסטר? שאלה קטנה. מה אתם מחביאים מתחת לשולחן? תקשיב, היה פעם זוג אחד שיצא לשלם לי $10,000 מתחת לא עכשיו, הלאה. קדימה, תהיו גברים, תוציאו את הכסף. לא רבו, הנה. תראו מה יש להם מתחת לשולחן. צריך להגבר. אתם שיחקתם פוקר? אתה לא חושב אחשוורוש. מה אני אמרתי לכם? לא משחקים פה פוקר בישיבה. הרב יואל, אפשר לתלות את שני אלה על העץ שהם הכינו למרדכי. רעיון מצוין. מה? גיא! חשבתי שאנחנו חברים! רבות מחשבות בלב איש. יקירי, חברים, יש רק בפייסבוק. שומרים! תפסו אותה מיד! עמוס, קדימה. עזוב אותי, אל תיגע בי! חוק את זה שבע על המטות! עמוס, חכה, תשלם על זה עמוס, חכה! אני בסך הכל עושה מה שאומרים לי. לא רוצה, כי נחשוב! בחורצ'יק, בשם החוק אני עוצר אתכם, יש לכם הזכות לשמור על שתיקה. כל דבר שתאמרו ישמש כנגדכם ראיה במשפט. איזה משפט? משפט מורכב עם פסוקית לבד. רבותיי, אני אומר נעבור לשאלת אני מאמין. שלילי בזנתי. אני לא מאמין. את עוצרת את המלך האדיר המרומם? שולט על 7 ו-20 אומה המדינה? אתה לא המלך. גם עידן המונרכיות האוטונומית. לא הבנתי מה אמרת. גם אני לא. הרב יואל, בשם מחזור ג' אני מודיע לך שאתה כבר לא המלך של הישיבה. מה, ואתם המחזור שאני הכי אוהב.
אנחנו יודעים, אבל זה נגמר ביניהם. אני לא מאמין. בן צלג, לפני רגע רצית לשיר אני מאמין, פתאום אתה כבר לא מאמין? מה, יש לכם מישהו אחר שיחליף אותי? האמת היא שכן. אנשים זה שוד, זה שוד, זה שוד, לרדת את כל הכסף! עכשיו! למטה! לא נזוז! מהר, יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר! לא נזוז! יותר מהר! יאללה, בוא! תזמין משטרה מיד! תזמין משטרה! הלו? משטרה? שדדו עכשיו. ערובה. כן, 3 חברים בוטלים בתוך הבית. תזמין לי פה צוות ימ"מ. יש לנו מצב של 2 בני ערובה, 3 חשודים. ה3 חשודים שלנו הם חמושים. אנחנו צריכים לחסל את המצב כמה שיותר מהר. אנחנו נכנסים, משתלטים על החשודים, שם הייתה דואג לדירת המפתח. בני אתה מאחוריי, אני פורט ראשון, סבבה? הכל ברור? נו, ימות לי בני ערובה, נו כבר!
לא יהרוג את רב פורים. הורים יקרים, צוות הישיבה מעולה. כל תלמידי הישיבה שבו הוסמכתי לרב ישיבת צבי הקטיף. אני רוצה לפתוח את דבריי ולהבהיר שההצגה שצפיתם בה, אין בה הלצה על חשבון המורים או זלזול בהם חלילה. העומר נעשה בכובד ראש, מתוך אהבה וכבוד לצוות המקסים. אוהבים אתכם. בשנותינו בישיבה ישנו אדם מיוחד ויקר לליבנו אשר ליווה אותנו וסבל אותנו וחיבק אותנו ודאג לנו למרות ששיגענו אותו, ודלתו תמיד הייתה פתוחה בפנינו לכל דבר ובכל שעה. אנו מזמינים את המנהל גיא באורמן. לצלם. לפני 3 שנים הוא הגיע לישיבה ומיד הנהיג את הפנימייה ביד רמה ודאג שהכל יתנהל כמו שצריך. תודה על הליווי ועל דלת המשרד הפתוחה בשנה האחרונה ובכללי, וגם תודה רבה אישית. אנו מזמינים את אוהד דוד. אוהד דוד, נא להגיע לבמה בבקשה. יאללה. 3 שנים לא רצופות ליווה אותנו מדריך מיוחד ומשקיע שנתן מעצמו ותרם רבות לבניית הכיתה. ולמרות שלפעמים שיגענו אותו, תמיד עשה את עבודתו בהרבה אהבה. אנחנו מזמינים את המדריך האהוב שלנו, עמוס מימון. לאורך השנים, למרות שלכאורה לא נכנס ואולי כמעט לא היינו צריכים להיפגש פנים אל פנים, נכנסתם עמוק לליבנו בנכונות שלכם תמיד לעזור ולפנק, גם כשאנחנו לא תמיד היינו 100%. בהרבה אהבה אנחנו מזמינים את אבות הבית, אבי ושי. שי. איפה אתם? יותר מהכל, הכי חשוב, זה קשרים עם המזכירה. למזכירות הישיבה בהרבה הוקרה על החיוך והנכונות לסייע בכל דבר. בהרבה סבלנות וחיוך, תודה על הליווי לאורך השנים. אנו מזמינים את תמי גולי, ליבי ולורה. תמי. איפה לורה? לורה וליבי. יאללה. למרות ההכתרה של הבת שלה, בכל זאת באה. כל הכבוד, תודה רבה. ועכשיו, יש לנו תודה מיוחדת לבן אדם מיוחד. לפני 3 שנים נכנסת לכיתה ופגשת אותנו. ילדים לא מגובשים ולא בדיוק בוגרים. והיום, אחרי עבודה קשה, בליווי, בהדרכה ובחינוך, נהיינו בזכותך כיתה מגובשת ובוגרת. אז רק רצינו להגיד תודה רבה על 3 שנים נפלאות איתך. הרב שריקר. רגע. כן נשמה, הרב שריקר נשמה. לא נגמר כן נשמה, הרב שריקר
את האמת שיש עוד כמה תודות מהירות שאנחנו חייבים להגיד. כיתה י"ב זה בשבילכם. שבלעדיהם לא היה קורית פה כלום. לרוטשילד, נצר, רבקי וארז על התפאורה המדהימה ועל השעות הרבות שהשקעתם בעבודה עליה. לגלעד יהלומי, לעמית שלום, ליאיר סגל, לגיא שטיין ולנריה זודי רב פורים על צילום ועריכה של שעות רבות של סרטונים. לנבון ומני על הדיבוב והכתוביות. הרב יועד מוזמן לבמה, הרב יועד. כל התלמידים, ההסעות בחוץ, אני מבקש מאוד לשים לב שאתם עולים להסעה הנכונה. אלוקים, אנשי אמת, זה הקודש. Turn around, son. Slowly now. Put the RC back in the fridge, son. Going back to bed now, son. RC Cola, the cool taste. Put the RC back in the fridge, son. עמוס, נגמר לי השמן של החביתות. נגמר לך השמן? קחי שמן לחביתת ישיבת צבי הקטיף. ניתן להשיג בישיבות מובחרות. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. שב שם, שב אתה שם, נו, שבו כולכם כבר, תשב שם כבר, נו, שבו, שקט, שקט. טוב, אני מזמין את הרב הגדול והתותח מכולם, הרב יועד. בבקשה. בוקר טוב תלמידים. בזמן האחרון תלמידים לא מגיעים בזמן התפילה. למישהו יש פתרון? כן אמור. נעיר אותם עם שירים. לישרן, בוא לא נעיר את התלמידים, וככה הם לא יקומו לארוחת בוקר, וככה אנחנו נחסוך יותר כסף. תפסיק כבר לדבר, נסימי! טוב, לי עלה הרעיון. שמי שלא יבוא בזמן לתפילה, יישאר שעה אחרי הלימודים. אוהד, תרגיע אותם. שקט! הרב יועד לא באמת מתכוון להשאיר אתכם אחרי הלימודים. אז, עמוס, נגמר לי השמן של החביתות. נגמר לך השמן? קחי שמן לחביתת ישיבת צבי הקטיף.
ניתן להשיג בישיבות מובחרות. ישיבה הכי טובה בארץ, אפילו יותר מישל"פ. אני תודה. אוהד, הנה הפקחים. כן, אני רואה אותם. הרב יועד, הם מפחידים אותי. מי אלה? אלה הם הפקחים. הם אלה שאחראים על התקציב של הישיבה. אם הם לא יביאו לתקציב לישיבה, אז לא יהיה לנו כסף. תקום כבר, נסימי. אל תהיה כזה בכיין, בסדר? שקט, שלא ישמעו אותנו. אני מקווה שיהיה תקציב. מי עשה את הרעש הזה? אז אני. הם נורא מפחידים אותי. תציל אותה הרב יועד. נסימי, תעזוב לי את הרגל! כמה פעמים אני צריך להגיד לך את זה? מתי תפסיק להיות חנפן? קדימה תלמידים, בואו נלך לפגוש את הפקחים! קבלו בברכות את הרב הגדול והתותח מכולם, ראש ישיבת צבי הקטיף, הרב יועד אהרוני. שם מוזר לישיבה. יותר כמו אולפנה צבי הקטיף. אני חושב שזה אולפנה. ברוכים הבאים, פקחים אדירים. הרשו לי להראות לכם את הישיבה שלנו. בהחלט אולפנה. נעים מאוד. אני ראש ישיבת צבי הקטיף, הרב התותח מכולם, הרב יועד. יועד? יועד. אני יודע לנגן בכינור, ואשתי תמיד אומרת לי שאני תותח. וגם אני... כן, הבנו שאתה תותח, אבל בוא נתקדם הלאה. וואה, לאן אתם ממהרים? תתבייש לך, אוהד. לא ככה מדברים לפקחים. בסוף לא נקבל תקציב. תגידו לי רגע, מי אתם בכלל? אני פיטוסי, מר פיטוסי, וזה פרוספר ויטלי ולאה. מה באתם בכלל לבדוק בישיבה? את ראש הישיבה חכה רגע, תלמידים יקרים, נכון שאני תותח? אתה תותח! יואו, תראו כמה ראש הישיבה שלהם מדבר. אני אומר שלא נחזור לפה אף פעם. היי, אני לא אוהב שמדברים עליי מאחורי הגב. כלום, לא אמרנו כלום. סליחה, לא ידענו שאתה לא אוהב שמאכלים עליך. את זה גם הוא לא ידע. הוא ריחל עליי עם חברים שלו בפייסבוק. חשב שאני לא שומע. וואו, אתה בטוח שאתה לא מגזים קצת? לא. לא נראה לי. בטח שאנחנו מגזימים. אם לא היינו מגזימים, לא היינו נקראים ישיבת צבי הקטיף. אוהד, לא אכפת לי מה תגיד. אני נשאר פה עד הבוקר. לראות מי לא קם בזמן לתפילה. אנחנו נחכה להם כאן בשקט בשקט. יוהו, בוקר טוב תלמיד יקר, אתה מאחר לתפילה. בוקר טוב תלמיד יקר, אולי תקום כבר. אתה רוצה להעניש? ערב טוב ושלום רב לכם. מיד בקולבוטק על שקר התוספות הגדול של ישיבת צבי הקטיף ביד בנימין. אין מנה שנייה. האומנם? פתיח ונתחיל. שוב ערב טוב, ותודה שחזרתם אלינו מאולפן קולבוטק. אין מנה שנייה. עוד תלמידים צריכים לבוא. זהו רק חלק קטן מן התירוצים שמשמיעים עובדי המטבח באוזניהם הרעבות של התלמידים הקטנים. שבסך הכל מה רצו? עוד שניצלון, שיפודון,
משולשון קטנטון. קטנטון. מה שתראו מיד, זו שרשרת של שקרים, אשר מתבשלים להם בחלקו האחורי של בית המטבחיים, של ישיבת צבי הקטיף. על קומבינת התוספות ועוקץ התלמידים בתחקירם של פלוני ואלמוני. הנה כתבנו שין נכנס אל המטבח של חדר האוכל. בדיוק בתנורים אלו מתבשלות להם כל המזימות. שימו לב אל התנורים המלאים בכל טוב. שימו לב אל תפוחי האדמה האפויים. שימו לב לשניצל, יא רבאק כחבא לשניצל. שימו לב לסלט החתוך, לכרוב האגדי. שימו לב לאורז. יהודה, תחזיר את זה פנימה. אך שימו לב לדבר חשוב נוסף. כאשר נכנסנו אל קודש הקודשים של המטבח, נבעטנו בידי עובד המטבח. תפסיק צלם, צא החוצה. צא החוצה. אמרתי לך תוריד את המצלמה, נכון? אמרתי לך תוריד את המצלמה, צא החוצה. שימו לב לילדים המסכנים, אשר בסך הכל רצו עוד חתיכת עוף קטנה. נהנים בסירוב על ידי עובדת המטבח עופרה. הנה. איפה המגע שלך? אין מנה שנייה. אין מנה שנייה. אין מנה שנייה. מעובדי המטבח נמסר לנו בתגובה, אין בהאשמות אלו כל בסיס. הטענות שהועלו שקריות ומנותקות מן המציאות. עובדי המטבח מבצעים את עבודתם בנאמנות ומספקים את צורכי התלמידים כפי יכולתם. אין להאשים את עובדי המטבח, כי הם מחויבים לנהלים שמציב להם הבוס. יצרנו קשר עם מם, אחד מיני רבים אשר נפגעו מן הזוועה הזאת. כדי לשמור על פרטיותו, תשטשנו את פניו. הנה. אכן, תמונות קשות. אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, ומיד לאחריה ייחשף שקר השקשוקה הגדול. זה לא עכשיו, יפי, זה לא עכשיו, בוא. לא. הייתם אומרים לי. גם ככה, לדפוק איזה כבש. היי! אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. נגיד תודה רבה לאיתן גלזר על התרגום לשפת הסימנים. מיד אחרינו פלפלים צהובים. זה לא עכשיו! המשך צפייה מנה בהכתרה. נקדישך ונריצך כנועם שיח סוד צרפי קודש עם שלשי. אבא אומן, מה קורה? בסדר, מה אתה עושה? עושה קדושה. יקירי, זה לא מתאים. אתה יודע, כולם ביחד, בכיף, שרים. זה לא שדיברתי. כן, אני יודע. אצלנו הולכים לפי החזן, ופה יש חזן אשכנזי. הבנת? נקדישך ונריצך כנועם שיח סוד צרפי קודש. מה? אמרנו חזן אשכנזי, נכון? אבל כולם פה ביחד, בכיף. יקירי, יש חזן אשכנזי, ואתה עושה פה קדושה של ספרדים. כי זה ספרדי זה מפריע לך. מה פתאום, לא. אם זה היה קר לי בחיים אף, מנחה עכשיו, מה הקשר? מה נסגר? מה הצעקות? נפל עליי זה, אני עושה קדושה ספרדית והוא... מה הקשר? יש חזן אשכנזי, והוא עושה ספרדי. טוב, אין לי כוח. באומן, אתה תחזור להתפלל, ואתה תהיה פה, תעשה קדושה איך שבא לך. באומן, זה מוקדש לך. נקדישך ונריצך כנועם שיח. מה עכשיו? הרב שריקר, מה קורה? על הכיפק. מה איתך? בסדר, עושה קדושה. חלאס עם זה. אוקיי.
מה נעשה? אתה אמור לפתוח לו את הדלת? 4 ו... אני אמור לצאת, תקשיב. זה יאמין, אני צריך... אפשר לדבר ברקע, זה לא משנה. בסדר, לא משנה, אבל... סגל, בוא תעשה קולות עכשיו, סגל. לא, אבל אתה עושה... היי, זה עופר בן זמן, בוא תגיע. בוא נדבר אותך 1000 פעם, לא להרים את הידיים! נשאר פה גם אחרי שתסיים את זה, אבל נשאר פה. נשאר פה. זה כאילו רציני. כן, פה. זה מי משהו?